קולת אתה שגעת, אני רואה. כן. יאללה, וואט, וואט! מכירים את וואט? חבר'ה, שלום! אחלה טיול, מי שבא איתנו, תבוא. בטוח, תראו ביוטיוב. תומר, אתה מוכן? אני מוכן. תקשיב, הבחור פה נעול עליך, אני לא מדליק. הוא רוצה אותך לראות בכביש. וואי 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 וואי. תומר! נעשה מגלגול, אני לא אצלח. תומר, תביא את התקנון שלך לתמונה. אבל בחייאת זה, וואט. לא ישר להכניס, אחי. תן לו מהתחלה ואז. חבר'ה, יש לי פה משהו, כרגע לא יכול להגיד, אבל יש לי פה משהו מטורף. מטורף. וואט! אבל למה אתה לא מרשה לי להגיד מה יש לי פה? אין על דוד... אני... בואנה, הוא חזק, הוא חזק, אך הוא שרמוט. חבר'ה, סליחה על הזה. מה יש שזה? מי? וואט. אז סגור, סגור, תומר, סגור! וואו, וואו, וואו. טוב, חבר'ה, עצירה קטנה. יאללה, מוכנים? זהו? וואד, אתה מוכן? יאללה תומר, תן הוא ייתן לך וניסע כבר. יאללה, תהיו לילה, רציתם, קיבלתם עם החבר'ה הטובים כרגיל. אחלה קבוצה. אבל זה לא הכלי שדיברתי, חבר'ה, זה כלי ניסיוני עם כמה מנוע וזה. הכלי שלי צריך להגיע אליי 26, 27, 28, כבר עם כל הפיצ'רים המגניבים האלה. לא רוצה להגיד פה אמרות חזקות, אבל וואו, זה הולך להיות משהו מטורף, מבטיח לכם. לא יודע עוד פעם בלילה כמה רואים, אני מקווה מאוד שרואים טוב. אבל ביקשתם טיול לילה, קיבלתם טיול לילה עם החבר'ה. תומר וואי וואי וואי, אוהד. וואי, נראה לי, חסר לי משהו חבר'ה, כפפות. טוב, עוד מעט נעצור איפשהו, אני אשים כפפות, לא יכול בכפפות. אני מקווה שהם לא נפלו לי איפשהו. למה כבר אין לי כפפות? אין לי כפפות, יא חברים! חרבתי חלק מהאקזוז כשהייתי בחרמון, ניסיתי לייבש את זה על אקזוז וזה נשרף. וואלה, בולמים אחלה, רק מה? טיפה, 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 כאילו רכות, אבל טיפה לחזק. לא חייב כפפות. למה עוד פעם, אני לא מכיר את הכלי, והכלי הזה... חבר'ה, מנוע מטורף. מנוע מטורף בבקר. מה המימו בינתיים הוא עד ביקש ממני לא להגיד? כל עוד אני לא אקבל את הכלי שלי. כבר עם כל המרכיבים. הרפטור נוח ככה, הרי פעם ראשונה נוסע הרפטור ככה, כאילו כבר נוסע, נוח. מה שכן, להיזהר בלילה, מי שלא מכיר את השבילים, להיזהר. ואני לא מכיר לא שביל, לא תקלי,
אין מה להגיד, תקשיבו בולמים על הכיף כיפה. האחורית טיפה טיפה לעשות אותו יותר חזק כאילו, פחות רך והכל טוב. פנסים לתימא, פנסים צריך גם כן לתימא לילה כי פחות טוב רואים, אין מה להגיד, רואים אבל פחות טוב. פעלה חוץ מזה אין לי מה להגיד כאן, אבל רך. אוהד, פה אני רוצה 200 אמפר, אוהד. אדון אוהד, בטרקטורון הזה צריך 200 אמפר. בוא'נה, הוא נוח, הרי זה נסיעה הראשונה שלי, נכון? לא נס... אחי, נוח. נוח. תגיד לי איך הוא מצלם בלילה. אנחנו נראה. אנחנו... אני מאמין שטוב. תומר, תן לנו וואי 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 אחד, כפר... אימא, אתה באמת נוסע. אה, סבבה, אחי, אבל זה... הוא חזק מדי. הבולמים. צריך רק... בולמים קטלני. נו. עוד פעם, דעתי. אני חייב הרחבות, אני לא יכול למצוא בלי הרחבות. זה משגע אותי בסיבובים. אני גם איפה שהוא מפחד, אחי, אתה מבין? אני כל כך רגיל להרחבות, שאיפה שהוא מפחד לזרוק אפילו. כן, אבל זה מנוע... לא להגיד איזה מנוע למבלט, הוא יוכל לתל... אתה כבד, נחל. יהיה לכם הפתעה. או. זה כאילו שדרוג, זה לא הרב טוב. לא, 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 זה... יכול להיות, QS, 5,000. אה? זה הקודם, שהיינו 19 קילים. אבל בלי המנוע. השאלה איזה קירור. זה דימה. זה אני. זה דימה, המקצוען. לא, לא. רוסי, שורשי, ישראלי. אני ישראלי, יוצא רוסי, אחי. לא לבלבל. בואנה, תראו איזה צמיגים הוא עצם. וואד, אתה מחליף גם צמיגים לסופות, נכון? מי שמדבר איתך, יש צמיגים חדשים, חבר'ה, תראו איזה צמיגים. חבר'ה, הולך לשגע אתכם עם כלי חדש. בלי שטויות, באמת חזק, בלי סיפורים וסיפורות. כלי מאוד חזק, עם סולה גדולה. גדולה אחד אבל גדולה, רק אני מאמין שבוע הבא אני אקבל אותו בעזרת השם, אם נקבל אותו שבוע הבא אז סבבה. תשמעו בקלות, כאילו, אני אפילו לא, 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 על 5% של הגז, כאילו, שתבינו פה, פשוט לא הספקנו להתאים את המפסק. היום, היום הרקמנו את המנוע, את הבקר, את כל השקרה ניסיוניות. זה כבר רמה אחד מעל כולם. דעתי, אבל למנוע כזה צריך שלדה שטרקטורון אמיתי, וזה מה שאני אתחיל לעשות. נכון שזה עולה כסף, אבל אני אתחיל לחפש לי איזה שלדה של איזה כלי ולמנות עליו. זהו, הגענו ליום הזה שיש לנו פה מנועים וסוללות שאפשר כבר לשחק איתם ובאמת להתקרב לחשמל, לדלק. פעם אני מצטער על רואים, לא רואים, אני לא יודע. אז לא לצעוק, דימה, לא רואים. אני יודע, לא רואים, לילה. כמה זמן לא רכבתי על חשמלי? בוא נה, זה משהו אחר. כל אלה שאומרים, מה אתה זה, אתה בגיל שלך, מה זה קשור, חבר'ה? אני בגיל שלי רוכב גם על החשמלים, גם על דלק, מה שתביאו, תביאו. למה לא? צריך לטעום מכל העולמות. במיוחד שהחשמלים היום כבר... זה כבר משהו אחר. שרשרת, אני רוצה שרשרת. אני רוצה את הרעש של שרשרת, אני רוצה לשמוע את זה בעוז. בונה, תקשיב, דימה, אהבתי את הכלי. מה, חבל על הזמן. אבל עוד פעם, יש כמה פינישים קטנים. כן, הוא צריך עוד ליטושים קטנים, אחי. הרחבות חייב בקדימה. אבל הבולמים אש, לא? חביבי. אין דברים כאלה, כן, חביבי.
ואני משום מה לא רואה... אתה יודע מה זה? אני גם משום מה לא רואה את התמונה שלי פה, אני לא יודע למה. אה, זה תקלה. מעליב, אחי. מה, הכלי הזה נוסע, אחי? אח שלי נוסע פלוס. נוסע שלא יהיה טעויות של האנשים. נוסע פלוס, אחי. כן, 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 הוא שתי אנשים, סוחב. אחי, נתתי לו קיק, הדבקתי אותו. שמה, מפחיד אבל. כן? למה התחלת לתת גזיות, אה? אחי, הוא נדבק. בוא. חייב פה מזלג אחורית בטיפה להאריך את המזלג האחורי בשבילי זה יהיה ארוך כי לחיצה קטנה ואתה הוא ישר מעיף אותך כאילו זה כבר לא כיף אתה פחות יכול לזרוק שהוא אומר, אתה נוסע 50-60 והוא מרים מזלג אחורי חייב להיות ארוך טיפה יותר היום זה כאילו אני נוסע ואני בעצם בונה לעצמי מה אני רוצה זה מין אב טיפוס וכבר בשלי אנחנו נתקן את כל הדברים איזה בלי צעצוע יאללה פחד לזרוק איתו, אחי! אני זורק, הוא מרים גם! באמת? כן! כוח לא קונבנציונלי לכלי... אני אגיד לך מה, מזלג אחורי טיפה יותר ארוך, ואנחנו פותרים פה הבעיה. באמת? כן, כי הוא מדי, אחי, אתה מבין, ברגע שיש לך הוא אורך, אז יותר קשה לו. חייב, לא, הוא עד כבר ב-27, אחי, אני עושה פה לאנשים בארץ הצגה, אחי. הצגה, זה רק איך קוראים מה... דוגמה. בדיוק. הצגה. לא עמוק, אחי! איזה רעש, יש כיפי לזה, לשרשרת. כן אחי. הנה שלומי, שלומי, שלומי. כן, נראה הרבה יותר רוצה. נכון? כן. טוב, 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 יש עליו. יש עליו, ששית.
באוויר, תן באוויר, באוויר, ארבע גלגלים, תן! חברים, אני רוצה להגיד שעוד לא עליתי על כלי חשמלי כזה מפגר. מפגר? מטומטם, כן, הכלי... אחי! מפחיד. טוב, אה, תומר? וואו, תקשיב. טוב, טוב. אח שלי, אני אומר לך? טוב. לא רגיל דבר כזה, אחי. טוב. באמת? מה זה נהנה, אחי, חבל על הזמן. מה זה הדבר ההוא, אחי? זה הדבר ההוא עשה את הדבר הזה. אוהד תותח, אח שלי, באמת תותח. רכבתי באמת על הרבה כלים, אחי, בחיים. אתה גם רוכב מוטוקרוס, אל תשכח. מפחיד, מפחיד. וואו, וואו, באמת טוב. כן. חבל על הזמן, תומר! תומר, על כלי שלך זה מטורף! מה? אני אומר לך, זה מנוע לוואי FZ, אחי. תקשיב, אחי, תשמע. כן, כן, כן. כן, אחי, כן. ימני הפתיע אותנו, ימני. תומר, הלאה, תומר. מחיף, אבנים, אופה. וואו, שתבינו מרוב אני, כולם יודעים שאני משן הרבה סיגר. לא עצרתי פעם אחת לאשן מרוב הסיפוק. איזה סיפוק, חבר'ה, חבל. אז מה, עוד פעם, אני לא רואה כמה, אני לא יודע כמה רואים. כמה לא רואים, אבל מטורף. וואו. מחר חבר'ה על הבוקר אני נוסע. אקססים וואלה אני כבר מחכה לחשמלי באמת איזה תחושות רק אני לא יכול אפילו וואו שיחק אותה רואה נעצרים, נכון? מה? אנחנו פה נעצרים. כן. וואי, איזה קשוח זה. בלילה זה יותר קשוח. בטח, אחי, אתה יותר כאילו נעול כזה. אני לא יודע איזה בור הולך לבוא לך. בדיוק, אתה לא מכיר כלום. אתה כולך נעול גם. בדיוק, בדיוק. לכל בור, לכל אבן. אני בא לי לתת, מצד שני אני אומר, שמע, אתה לא מכיר את האזור. יאללה, מנגלים. טוב, עצירה, מנגלים ו... תראו את זה. רגע, יש מכרז. אני רוצה לספר שיש לו. רגע, כמה אתה מתחבר? אני אצמד. לא היה לי מקום בשבילו. יאללה, חבר'ה. עשינו על האש. ישבנו. נהננו. איי, וואי. וואי, וואי, וואי. אתה רוצה לבוא נגח על זה? יש
אתה עוזר לי גם אחד בווידאו? וידאו הקבוע, אחי, כפרה. וואי וואי וואי, וידאו דלוק קבוע, אחי. הופה, יאללה חברים. טוב, אכלנו על האש, ישבנו, דיברנו. אני עדיין ברגשות, מתרגש מהכלי. כל מי שעשה סיבוב אמרו לי וואו וואו וואו, או וואי וואי וואי, כמו שתומר אומר. הקטע שאני כנראה לא הולך ראשון היום, ישר הולך, שם עכשיו מצלמה בתנה, מחכה. מחר, יותר נכון היום, טיול עם אקססים. הופה שלומי, ראית את זה? גבר גבר נותן בגזיות. וואי, איזה ערב קטלני חבר'ה, ערב לילה, תקראו לזה איך שאתם רוצים. זה נוח מאוד דרך אגב. מנוע כזה לא פחות מ-150 אמפר. שותה לכיף כיף, אך למה? הוא מבקש תן לי גז, אתה כשאתה נותן לו, אז הוא שותה את הסוללה. משוגע. וואלה, היה כיף אחי. תומר שובל את הדודה אחי, האחרונה. תומר, תן לנו בהרמה, תומר. טוב, וואט.
תודה רבה לך על הטיול. תקשיב, הפתעת אותי, הרגת את רב רבי עכשיו, אחי. רעידות בגוף, אוהד. כיף. חבר'ה, תודה על הטיול. היה כיף. עכשיו רק נשאר לעשות סרטון.